שלום כולם, כאן בועז ניה פיילר ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-23 ל-30 במאי 2020. פה אני מדבר על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו, בני כל המזלות. אז מה שלומכם, מה שלומכם? איזה כיף לראות אתכם, איזה כיף להיות כאן שוב. יש משהו כיפי בשגרה הזאת, נכון שאנחנו מעריכות אותה מחדש פתאום? נכון שזה שאפשר לצאת ולהסתובב זה כיף? נכון שאנחנו מרגישים קצת כמו ביזי ביז? כל האנרגיה הזאת בתאומים ככה גורמת לקצב הרבה הרבה יותר מהיר ממה שהיינו מורגלים אליו בשלושה חודשים האחרונים. יש בזה טוב ויש בזה רע. זה עושה אותנו מאוד עסוקות. אבל זה מעניין. אנחנו זזים ממקום למקום, עושים הרבה דברים, מספיקים הרבה דברים. החדשות הטובות הן שזה הולך קצת להירגע. החדשות הפחות טובות הן שמבחינת השמיים אנחנו מגיעים אל תקופה, וככל שנתקדם ליוני ולתוך יולי, אבל גם כבר עכשיו שהיא לא רוצה להפחיד, זה הדבר הכי מפחיד להגיד, אני לא רוצה להפחיד, אבל היא טובה למחלות ומגפות. עוד פעם, אני מקווה שלא יהיה לנו גל שני של משהו. באופן כללי, השבוע יש לנו יום חשוב בשמיים ב-25 לחודש, זה יום שני, יום עם המון אנרגיות, בו מאדים עומד במשושה לאורנוס. כל היומיים לפני, היומיים אחרי, ובטח היום הזה, מופנים בהרבה תזוזה קדימה ובפנים לא מעט חוסר סבלנות וסובלנות. יש אפילו, הייתי אומר, סוג של הרגשה שמיליטנטיות היא דרושה כדי להתקדם קדימה בצורה נאותה ומהירה מספיק. אנחנו צריכות להיזהר לא להיות יותר מדי אימפולסיביות, לא לפעול מתוך הצ'קרות התחתונות שלנו ולתת להן להכתיב לנו את היום, לשים לב יותר לסובלנות ולסבלנות שלנו, במיוחד עם חברים. מה שכן, זה יכול גם לגרום לנו להתקדם קדימה באמת ולשדרג ולפגוש אנשים חדשים, לפגוש קבוצות חדשות של אנשים או חברים, באופן כללי לשדרג את המעשים והפעולות שלנו. זה גם יום רגיש. זה יום רגיש כי הירח יעמוד במרובה לחירון ביום הזה, אנחנו צריכים יותר להיזהר, ויש אנרגיה ביום הזה שאולי אני אראה לכם תמונה שתבינו. כי מה שקורה זה שכדור הארץ והירח וונוס ומרקורי עומדים באותו קו. בואו נראה. אז עצם זה שהם עומדים ככה באותו קו מקנה לאנרגיה הזאת איזשהו חיבור של כל הכוכבים האלה. ולכן, זה זמן לחלום, זה זמן להשתמש בדמיון, זה זמן להאמין באהבה ולדבר אותה ולחשוב אותה ולהרגיש אותה בלב, ואלה הדברים החשובים ביותר. אולי חשוב יותר אפילו להתרכז בהישגים פנימיים כרגע, במקום הישגים חיצוניים. למרות שהקצב בחוץ הוא מהיר, הישגים פנימיים כרגע הם מאוד מאוד חשובים, ואולי אפילו חשובים יותר. ובמידה הזאת, אם אנחנו נתעקש ונרצה לעשות החלטות הרות גורל וארוכות טווח וחשובות, אסטרטגיות עכשיו, אנחנו צריכות להיזהר מאוד לא לטעות, לא לשגות, לא להיות אופטימיות מדי, לא להיות נאיביות, לראות את כל התמונה במלואה, בריאליזם. אבל זה לא הזמן להיכנס לאיזשהי סוג של פסיביות, איזשהי סוג של בועה, השתבללות מהעולם החיצון. שזה גם קורה לאנשים עכשיו. החזרה לקצב המהיר גורמת להם קצת לחזור, לרצות לחזור לימים של הקורונה שבהם לא היה מה לעשות, וכולם לא עבדו, והכל היה בסדר, והיה אפשר להיות עם הילדים, והיה אפשר לבשל, והיה... ופתאום חזרנו למרוץ המשוגע הזה, וואלה, לא בא לי על זה. אז גם זה קיים.
ולעומת, ועם זאת, ה-25, עם הרגישויות שלו, יש לו אנרגיות מאוד חזקות, שאם אנחנו מתרכזים במקומות הנכונים שלהם, קרי, אהבה, רגש, הישגים פנימיים, השתמשות בדמיון, השתמשות בחזון שלנו, השתמשות ברוחניות שלנו, ביצירתיות שלנו, באמונה שלנו, באהבה, אנחנו נגיע למקומות טובים. מבחינה יצירתית, מבחינת עשייה, מבחינת מחשבה, מבחינת חברה. ה-27 לחודש, ואל תגידו לי, אתה לא מזכיר ימים באמצע. אני לא מזכיר, כי אין לי הרבה מה להגיד עליהם. טוב, נו, אתם רוצים? אז שבת ה-23, יום קצת מעצבן, תיזהרו, לא להתעצבן. יום ראשון, ה-24, צמידות בין הירח לוונוס, ואחר כך צמידות גם בין הירח למרקורי, מתחיל את כל מה שדיברתי עליו בשמיים. זה קורה כבר ב-24 לחודש, אז ה-24 לחודש מקבל מהאנרגיה המאוד מיוחדת שדיברתי עליה קודם, ה-25, השיא של התהליך הזה, ויום רגיש. ה-26, יום עם הרבה דמיון, הרבה השראה, לא כל כך טוב לפעולות מהירות, יותר טוב להיות בבית עם המשפחה ומעגלים אינטימיים. ה-27, יום רביעי, יום קצת קונפליקטואלי, קצת אובססיבי, קצת דרמטי, קצת נוקשה. צריך להיזהר, לא לחרוץ דינים ולא להתעקש ולא להתנהל במקומות של אגו וכבוד. במיוחד עם הורים וילדים, סמכויות, עמדות כוח, רצונות בחופש של מול שליטה. הנושאים האלה של אוטוריטה ואולי משהו יותר חופשי חשובים ביום הזה. יום חמישי, ה-28 לחודש, יום מעניין, עם אפשרויות להתנסויות חדשות, כיפיות, ומרקורי ייכנס לסרטן, כל הקצב קצת מעט לכמה שבועות הקרובים, וזה לא רע בכלל. שישי, יופי של יום, טוב לתקשורת רגשית במיוחד, לא להתעקש מדי בשישי שבת, לא להיות קפדנים או ביקורתיים מדי, בכלל ביום שבת לשים לב בין זכרים ונקבות למערכת היחסים, היא יכולה להיות קצת אימותית, בכלל לשים לב לצדדים הזכריים של כל אחד ואחת מאיתנו באותו יום, ולא לתת להם להתנהל כמו ילדים פרועים בתוך מאפייה כשהם זורקים את הקמח לכל עבר. זה מלא לנקות מניסיון. אז זה בערך כל מה שאני להגיד לכם. תזכרו, עדיין נפתחים איתי קורסים, עכשיו התחילו גם פרונטליים במחירים משוגעים ב-40% הנחה, אני בינתיים לא מעלה את המחירים. איזה כיף! מי צריך לעלות מחירים כשאני מרגישה שטוב לי להיות נגישה אליכם? שטוב לי שיש לי יותר תלמידים בשיעור. שטוב לי שיש לי יותר מחזורי לימוד. שטוב לי שיש לי יותר אנשים להיעץ להם. שזה נגיש לי יותר אנשים. די, אנחנו בעולם אחר. אם אני ארגיש שאני צריכה, אני אעלה אותם קצת למעלה. בינתיים, אני לא צריכה, תשתמשו בי, תשתמשו בשירותים שלי לייעוצים, ללימודים, בזום או פנים אל פנים, כל הפרטים בסוף הסרטון. ותודה שאתם שתפות את הסרטונים ומגיבות עליהם, זה חושף אותם ליותר אנשים, שכולנו נחיה לנצח ונשגשג. להתראות. אמן.